בואו נראה עוד דוגמה לשימוש בכללי חזקות עבור חזקות רציונליות. הנה המשפט שלנו, כללי החזקות, וזה בסדר גמור להחזיק את המשפט לנגד העיניים כשלומדים, כשמתאמנים. והנה הדוגמה, אני רוצה לחשב כמה זה שורש שלישי של 2 בחמישית, חלקי שורש חמישי של 4 בשלישית. כשזה כתוב ככה, בצורה של שורשים, אני לא כל כך יודע מה לעשות עם זה, אני לא יודע איך לפשט את זה. אבל אני כן יודע להעביר את זה לצורת הכתיבה החדשה, כחזקות רציונליות, ואז להשתמש בכללים שתקפים לחזקות רציונליות, ונראה כמה זה עוזר לפשט את הביטוי. אז מה זה שורש שלישי של שתיים בחמישית? זה פשוט שתיים בחזקת חמישה שלישים. שורש חמישי של ארבע בשלישית זה ארבע בחזקת שלוש חמישיות. אז זהו, עכשיו זה כתוב כמנה של חזקות רציונליות. מנה של חזקות רציונליות יכול להיות רלוונטי למשל לכלל הזה. אבל לא בדיוק, בכלל הזה הבסיסים במונה ובמכנה צריכים להיות אותו דבר, ולנו יש בסיסים שונים. יכול להיות רלוונטי גם הכלל הזה, אבל גם לא בדיוק, בכלל הזה המעריכים במונה ובמכנה צריכים להיות אותו דבר, ולנו יש מעריכים שונים. אז צריך לעשות איזשהו צעד שיוביל אותנו לאחד משני הכללים. בואו למשל נשאיר את המונה כמו שהוא, ואת המכנה, במקום לכתוב 4, נכתוב 2 בריבוע, בחזקת 3 חמישיות. מה זה שווה? אז את המונה אני משאיר, ובמכנה זה בדיוק הכלל הזה. אז 2 בריבוע בחזקת 3 חמישיות, זה 2 בחזקת 2 כפול 3 חמישיות, כלומר 2 בחזקת 6 חמישיות. עכשיו, אני בסיטואציה של מנה של חזקות רציונליות, כשהבסיסים במונה ובמכנה הם אותו דבר, ולכן הכלל הזה תקף. אז שתיים בחזקת חמישה שלישים חלקי שתיים בחזקת שש חמישיות, זה שווה לשתיים בחזקת חמישה שלישים פחות שש חמישיות. עכשיו צריך לחשב, מה זה חמישה שלישים פחות שש חמישיות? מכנה משותף, שלוש כפול חמש, חמש עשרה. את החמש אני כופל בחמש, מקבל עשרים וחמש, ואת השש אני כופל בשלוש, אז מינוס שמונה עשרה, ובסך הכל שבע חלקי חמש עשרה. אז אני מקבל כאן שתיים בחזקת שבע חלקי חמש עשרה. את זה אם אני רוצה, אני יכול להעביר חזרה לכתיבה בעזרת שורשים, ולקבל שורש חמש עשרה של שתיים בשביעית. הנה פישטתי את המנה של שני השורשים שהתחלתי מהם, וקיבלתי שורש חמש עשרה של שתיים בשביעית. השימוש בצורת הכתיבה של חזקות רציונליות ובכללים של חזקות רציונליות הוא מפנק. למעשה, לא מעט אנשים זונחים לחלוטין את השימוש בצורת כתיבה הזאת עם שורשים ומתרגלים לכתוב רק בצורת כתיבה הזאת כחזקות רציונליות.